אפרופו מחירת המדינה, אני חושב שאם אני לא טועה, זה בנימין נתניהו שנתן ונתן 15 מיליון דולר לחמאס, לא? אני מדבר על מסירת שטחים, על התנתקות, על עקירה, על מסע ומתן עם אבו מאזן כדי לפנות את יהודה ושומרון, ההתכנסות. אז בואו אני אתן לך על כל הדברים האלה. התנתקות מעזה, אני חושב שראיתי סרטון שמפלגת הימין החדש, שאנשיה אינם פרשנים בערוץ 10, שהראה ממש לפני כמה ימים, שהראה שנתניהו הצביע 4 פעמים בעד ההתנתקות. זה יעילת שקד ובנט אומרים, לא אני. לגבי יהודה שומרון, בוא, כיוון שאני חקרתי את הנושא הזה ופרסמתי על זה כמה תחקירים, נתניהו בשני ערוצי מסע ומתן, גם בערוץ חשאי וגם בערוץ גלוי, הסכים למדינה פלסטין על בסיס קווי 67 עם חילופי שטחים, זה, הוא לא מכחיש את זה. לא יודע, במבחן התוצאה הוא לא מסר, אז... כי למזלו, יש לו בצד השני חמור, כן? אתה יודע, אז מה לעשות? אתה יודע, זה נתניהו, אני בטוח מברך על כך. אבל זה רמת הגולן, נתניהו הציע לאסד העבוד לסגת מרמת הגולן באמצעות רון לאודר ב-2011, בפברואר מרץ 2011, כאשר מלחמת האזרחים כבר משתוללת בסוריה, נתניהו ניהל מסע ומסע. אבל אני שאלתי אם לא ראוי, אז אגב, על אחת כמה וכמה, לפי הנרטיב שלך, היה ראוי לשמוע את הדברים שלו עד הסוף, אחר כך יכולתם לבקר את זה באולפן. לכן זה לא קשור, קריין זה, מה זה קשור? כן נסיגה יהודה ושומרון, לא נסיגה ושומרון, מה זה רלוונטי? את החלק העיקרי במידע החדש שהוא מסר, כן, שודר, עכשיו פשוט לא מעניין חדשותית, מה לעשות? ברק רביד, חדשות 10, תודה רבה, יום טוב. יאללה, ביי. להתראות, נדב העצני, שלום, בוקר טוב. שלום ובוקר טוב, מה? היה מעניין לשמוע אתכם, כן. ולהסכים ולא להסכים עם שניכם. ומה אתה חושב? תראה, יש כאן דיון. עניינית לעצם הדיון, אתה יודע, כן להוריד, לא להוריד. אגב, אני רק רוצה שוב לחזור על הנתונים, גם לטובתך וגם לטובת ה... שמעתי אותו. אוקיי. צופים בבקשה, המאזינים בבקשה, אני שמעתי. אז אני אומר שחדשות 10 הפסידו 1% של רייטינג בזמן שהם החליטו להוריד את ראש הממשלה, ירדו מ-83 ל-73, והחדשות הגיעו כמעט ל-39% צפייה היו סך הכל, חברת החדשות עם 28%. דבר. תשמע, כל הדיון הזה הוא דיון בלתי נקי בעליל. למה הוא בלתי נקי? כיוון שאכן הניסיונות להפיל את נתניהו שהם ארוכי שנים והם היום בעיצומה, וההתנהלות של נתניהו כנגד זה, שלא לדבר על כך שבאחרית דבריו אמר ברק רביד כמה דברים מאוד מאוד נכונים לגבי הימניות של נתניהו, כן? ההתיימרות שלו, למרבית הצער הוא צודק בעניין הזה. אז זאת אומרת, אנחנו כאן במסכות מכל הכיוונים, וכל הדיון לא נקי. אם אתה שואל אותי לגבי השאלה הבסיסית, האם ראש הממשלה היה צריך לשאת, להפקיע, להשתמש בזכותו ובדרמה שהוא יכול לייצר, על מנת להפקיע את הזמן הכי הכי דרמטי ביממה, במהדורות החדשות כדי לשאת את ההצהרה הזאת, לדעתי לא, ולדעתי הוא עשה גם טעות טקטית. למה? כיוון שהוא בזבז אשראי. ואם אתה מביא לי את נתוני הרייטינג כמדד, הם לא מדד. אני גם אסביר לך למה. למה? כיוון שנוצרה ציפייה כל כך גדולה שכל המדינה אכן עצרה את נשימתה כדי לדעת מה קורה? הייתה ידיעה של הפייק ניוז הזה, הייתה ידיעה שהוא הולך להחליף את, שהוא הולך למנות את גלנט כשר ביטחון ולפטר את שקד ואת בנט, ואמרו כל זה, זאת אומרת, הייתה ציפייה אדירה, ולכן זה לא, בכלל לא מפתיע שאחוזים מאוד מאוד גדולים של האוכלוסייה נצמדו למסך כדי להבין מה הולך לקרות, וגם שמרו את הדברים של נתניהו ואמרו לעצמם, רגע, מה הוא עוד הולך לומר? לא יודע, אני רואה בסקרים. לא יודע, בסוף אבל נדב זה מבחן האפקטיביות, זאת אומרת... אבל תשמע, רגע, תן לי בוא... אני נותן לך, אני רק מנסה טיפה... לא, רגע, אני רוצה להסביר את מה שאני רוצה לומר. רגע, אבל כנס רגע לראש שלו ותחשוב שהוא חושב שיש כאן אכיפה סלקטיבית בררנית, שהנתונים לא נכונים, שהעובדות לא נכונות, הוא מותקף חודשים, שנים, רק ביבי או רק לא ביבי. יאיר לפיד פגש בדירת מסתור של איש עסקים בסביון את נוני מוזס, אף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא חוקר את זה, אף אחד לא בודק את זה. אני אחזק את מה שאתה אומר ואני ארחיב את זה. אז בניגוד למה שאמרתי עד עכשיו, המסר הבסיסי, המהות של מה שהוא אמר, הייתה לגיטימית. הוא בהחלט יכול לבוא ומבחינתו
ולזעוק מרה כנגד מה שהוא טוען, שזו התנהגות לא הוגנת, לא נכונה בחקירה. אם אכן השאלה של האימות היא שאלה, חוקרים יכולים לעשות אימות ולא יכולים לעשות אימות, זה כלי חקירה, אין איזו זכות מוקנית לחשוד לכך שיעשו לו אימות. אבל לעומת זאת, כשהוא אומר שלא זומן עד מפתח, כמו הממונה שעבר על ההגבלים העסקיים, זאת כבר טענה מאוד מאוד רצינית, שצריך לבדוק אותה. השאלה האם כדי לטעון את הטענות האלה, הוא היה צריך לכנס מסיבת עיתונאים, שבה הוא יוצר ציפייה כל כך דרמטית, כן. לדעתי לא, ולדעתי הוא פגע לעצמו, כיוון שבפעם הבאה, הוא כבר לא בטוח בך שהוא יקבל את מה אנשים. אבל אתה מכיר אותו, בפעם הבאה הוא יעשה טריק אחר, ואגב אני לא אומר את זה בביקורת. יכול להיות, אז עדיין יהיה טריק. אבל האם אתה מסכים איתי... הרגע, אבל אני אלך איתך. שנייה, אבל שנייה, נדב, שנייה, האם אתה מסכים איתי שבסוף אותם אנשים שמצקצקים הבוקר, שזועמים, שזועפים בטוויטר, אותם עיתונאים שמתאהבים את נתניהו ברמה האישית, מתוסכלים מהעובדה, שהם היו הצינור לשינוי סדר היום. זאת אומרת, האיש יודע, מבין תקשורת, יודע איך לעשות את זה, מתי לעשות את זה. עכשיו, עזוב את המהות והתוכן, ועזוב את זה שגם אני הייתי רוצה שראש ממשלה יהיה יותר ימין, ושלא יעבור כסף לחמאס, ושיתחילו לספח, ושיספחו את שטחי, יספחו את שטחי C, ויפסיקו את אוסלו, ויפסיקו לדבר עם אבו מאזן, ולא ידברו עם חמאס, ויהיו יותר אגרסיביים, וישנו באמת את בית המשפט העליון, ולא יאפשרו לעסוק בחוקי יסוד. הכל בסדר, בסוף תראה את האמוציות של העיתונאים והפרשנים, תראה איזה תיעוב יש להם כלפי האיש הזה. זה בעיני הדבר המדהים. שרון, אתה צודק, ואני אוסיף לך יותר מזה. אני אוסיף לך ואומר, הרי אני לא מסתיר את דעתי ולא הסתרתי את דעתי בעבר לגבי פרשת מה שמכונה פרשת אלף, שבה אני, לגביה אני אומר שגם הדברים שאמר נתניהו, כן. שהוא מודה בהם, כן. הם פסולים מכל וכל. טוב. מצד שני, אני חוזר ואומר שלו היו חוקרים, להערכתי, את כל אחד מראשי הממשלה הקודמים, לא את שמיר אגב, אבל, ולא בגין, אבל כל אחד מהקודמים, כולל רבין, כולל כמובן ברק, כולל כמובן וכמובן, שרון, okay. ושימון פרס, okay. ולא מדבר על פועד, היו חוקרים אותם ברמת האינטנסיביות שחקרו את ענייני נתניהו, היו בודקים את ההון שלטון שלהם, אולמרט אנחנו יודעים שהוא מורשע, okay. זה בכלל לא, לא, אנחנו, אני לא מזכיר אותו, היו בודקים את המתנות שהם קיבלו, את ועידות הנשיא של שימון פרס, איך הם אומנו, האם זה היה הפרת אמונים ואולי אפילו שוחד, את עסקת, את אותה עסקה שבה שמעון שבס okay, הורשע, okay, בוא תסיים את המשפט, פרי, היית מגלה כן. שכנראה, כפי הנראה, שהיו מוגשים כתבי אישום כנגד כל ראשי הממשלה שהיו בתקופה האחרונה, okay. וזה נכון טוב. בשנים האחרונות, וזה נכון שנתניהו מהבחינה הזו מקבל יחס לא, לא, לא שוויוני לעומת קודמיו, okay. זה נכון, ובזה נסיים, נכון. נדב העצמי, כרגיל, היה מרתק. תודה רבה, יום טוב, להתראות. ביי, להתראות.